הרב הירשמן, מה זה מצוירו? היום אנחנו נלמד במשנה בעזרת השם שיש מצוירו מוסגר ויש מצוירו מוכלה. מצורה מוסגר? מה, שמים אותו בתוך מסגרת? לא, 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 תשמע, אין במצוירו מוסגר למצוירו מוכלה. מה זה מוסגר ומה זה מוכלה? מוסגר זה השבע הימים הראשונים שעוד לא בטוח שהוא טוב. הוא הראה לכהן את הנגע. זאת אומרת, הכהן מקבל אחד שיש לו איזה נגע, איזה פצע, איזה סוג של... זה עוד נלמד בעזרת השם. משהו לא ברור. כן, בעזרת השם. נו. עכשיו, הכהן אומר, נראה, סוגרים אותו שבע. הוא לא יודע. לא, לא יודע. הדין הוא שדבר ראשון סוגרים אותו שבע ימים. מה זה סוגרים אותו? שולחים אותו להתבודדות. מה? ברסלב. ברסלב, התבודדות. אני לא קורא לזה, אני קודם חוץ. החוצה. בודדות, יהיה שם מחוץ למחנה מוישורי. כך כתוב בתורה. ואז מה קורה? אז מה קורה? אחר כך, אחרי שבע ימים רואים. רגע, הוא חוזר לכהן? כן, בטח. הכהן... או, הכהן יוצא אליו. הכהן יוצא אליו. הכהן יוצא אליו? יכול להיות. נו. למה, יש לי בודק אותו עוד הפעם. בודק אותו עוד הפעם. אם ירד, נהיה יותר קטן. נו. טוב. אם זה אפילו נשאר לו, אבל נהיה יותר קטן, יצטמק. יצטמק, אז טוב. אם נהיה יותר גדול, עכשיו הוא נקרא מצוירו מוכלה. זאת אומרת, זה כבר כמו שאומרים חותמת. זה מצוירו. עכשיו באה המשנה ואומרת, אז מה החילוק אם קוראים לו מוסגר או מוחלט? מה החילוק? מה החילוק? אומרת המשנה, פרי אוף. איפה? בחסמות בייס. מגילה. מגילה. אין בין מצוירו מוסגר למצוירו מוחלט, אלו פרי או פרימה. מה זה פרי ומה זה פרימה? אני אגיד לך, זה כתוב בתוירה, והצורוע שבו ינגע, בגודו ויהיו פרומים. פרומים קרויים. הולך כמו איזה... הרבדס בכותל המערבי. מה? לא להגיד את זה. בסדר, אז לא להגיד... הוא הולך גם פשוט. כן, הוא הולך קרוע. מה, בגדים קרועים, מסכנים, בלויים. מסכנים, בלויים. מלא חורים בכל הבגדים. ורואים שיהיה פרוע. רגע, מה? גודל סיור, אסור לו להסתפר. ככה, תשוע פרוע. כן, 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 כן. כאילו בזיונס. בזיונס. ועכשיו, אחי, מה שאתה לא רוצה. ועל סוף אומייתה, הוא עושה כעובל. לוקח סמרטוט או בגד ושם לו כמו אבל. איך אבל? אבל גם צריך ללכת מעוטף, אתה לא יודע, אבלים גם הולכים. אז איך הולך? איך הולך? מעוטף כמו הטלס. מה, לוקח איזה... קח טלס, כל הראש שלו. בגד, תגידו, לוקח בגד, בציצץ, בגד. עוטף את הראש שלו. עוטף את הראש שלו כאבל ככה. ועל סופום, זה נקרא על סופום יאטה, כמו את הטלס גם עושים ככה, נכון? זה נקרא על שפם, על שפם יאטה. בקיצור, יעטוף את הראש שלו. ותומי, תומי, יקרו. הוא הולך עם רמקול יד, או בלי רמקול צועק, משמיע שהוא תומי, ויפרשו הכל ממנו. תלכו ממני, אני תומי. רבו ישראל, אני תומי. איש, בא לי עוד איך. לא להתקרב אליי. אני תומי. כולם רוצים לראות מה... כולם מסתכלים מי זה הבן אדם המוזר הזה. לא להתקרב, אני תומי. תומי, תומי, יקרו, עד שמגיע מחוץ למחן. הוא הולך מחוץ למחן? כן. הוא אומר, רבו יצא, תקחו ארבעה מפרני, לא יודע. כן, כן, לא יגעו אליו. תומי, תומי, אה? איזה בושות. והבושות הן כנראה חפרים לו. חפרים? אתה רוצה פוצק חודש, פוצק, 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 מה אתה רוצה? זה מצוירו מוחלט, ולא מצוירו מוסגר. תשמע, כשאני הגעתי לפשס תזריה, אני הסתבכתי, לא יודע, לא תקלו. אז זה המשנה, מה להגיד לך? זה המשנה. אבל כשהרבי שמה מסביר, מבינים? אין במצוירו מוסגר, אלא פרי ופרימי, דבר ראשון. או דבר... תומי, תומי יקרו. תומי, תומי יקרו. אז הוא אומר, תומי, תומי. לכו ממני, לכו ממני. אני תומי. תומי. הוא צריך להגיד תומי, תומי? כך כתוב, תומי, תומי יקרו. אבל צריך להגיד תומי, תומי. לא יקרו, יקרו זה כאילו הוא צריך להגיד. אז הוא צריך להגיד תומי, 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 תומי. אני לא צריך להגיד יותר, רק ויפרשו הכל ממנו. בקיצור, כולם לא... בי זה בזיון. כולם אומרים, שאמרתם, בואי ש... הוא תומי, תומי. אבל בחוץ במערב. עוד דבר? נו. אין בין תויו מתוך איזה... רגע, מה זה פריה ומה זה פרימה? הפרימה, דיברנו על בגדים פרומים, ומה זה פריה? פריה? יש גם פריה. פרוע, מגודל סיום. פריה משום פרוע. יהושע פרוע, כמו שאומרים. כמו שאמרתם. כן. פרימה, זה הבגודים, וזה מה שכתוב על סוף המיאטה, ותומד...